אמיתי נולד עם לב הפוך. זה אומר שהחדר הימני בשמאלי והשמאלי בימני, אז היו חייבים לנתח אותו, ניתוח ראשוני. כמעט והתייאשנו ממנו. רגעים שנשברים ובוכים, כן, זה מגיע מתי שאני בטיפול הרפואי שלו. בחברה, במשחקים, הוא רוצה לשחק, הוא רוצה לקפוץ. הוא לא יכול, הוא לא יכול. הלב מונע את זה ממנו. ברוך השם, 10 ילדים יש לנו. בסביבות השעה 3:30 יוצאת, מנקה 9 גנים, עד השעות הקטנות של הלילה. ולהביא פרנסה לבית, לא מתפתח בעבודה. הילדים האחרים, הם מודאגים מזה, גם צריכים לטפל בו, גם לעזור לו. אין איפה להביא את זה בכלל. לוואי שאני יכולה יום אחד להגיד שאני אימא כמו אימא של אמיתי. בשבילי מורי דרך למסירות נפש. אני אף פעם לא נזקקתי לאף אחד. אבל עכשיו אני חושבת שאני כן צריכה עזרה. תברכו מפי עליון, תברכו משמיים שלא תצטרכו תהיו מהנותנים ולא מהמקבלים. חדל עמכם, תעזרו לי להציל את הילד.